נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם את סרטון סקירת קופסת גלוסי בוקס ספטמבר 2013. וואט וואט? כמובן שגלוסי בוקס שלחו לי את הקופסה הזאת לסקירה, אבל כל הדעות הן שלי בלבד. Let's get started in here, yeah. אז כרגיל קיבלנו את מגזין גלוסי בוקס, יחד עם זה גם קיבלנו 40 שח מתנה מחברה שקוראים לה וולדה או איך שלא אומרים את זה. מוצר ראשון שקיבלנו זה המסקרה VEFC בייבי דול של איב סן לורן. הם בעצם נתנו לנו דוגמית מאוד נדיבה. פה יש לכם את בעצם צבעים. אני מרחתי שכבה אחת על הריסים שלי וכבר ראו את התוצאה, זה נשאר לאורך זמן. את האמת שעד עכשיו יש לי את המסקרה הזאת על הריסים. אני יכולה להגיד לכם שהיא מאוד מאוד מעריכה את הריסים, היא לא מעבה אותם, אבל היא נותנת להם לוק מאוד טבעי, שזה נראה כאילו זה הריסים שלכן וזה לא מלאכותי. ובנוסף לזה היא גם מפרידה את הריסים וגורמת לזה להיראות כאילו יש לכם המון ריסים, שזה משהו שיוצא ממש ממש יפה. ויש לזה גם ריח מבוסם מאוד מאוד נעים. תראו, שפן. מחיר מוצר בגודל מלא זה 5 מיל, וזה 201.71 ש"ח. המוצר השני זה בגודל מלא, זה לק מאסי, וקוראים לו Beyond Cozy, שזה שם מאוד חמוד. זה מספר 243, וזה לק נצנצי מאוד, כסוף כזה. אני אישית כשראיתי את זה מאוד התלהבתי, כי אני בדיוק רציתי לק כזה שהוא כסוף, כי אני מאוד מאוד אוהבת נצנצים. אני בן אדם של פייטים ושל ספארקלס, אבל כשראיתי את זה על הציפורניים פשוט לא אהבתי את התוצאה. זה פשוט לא נראה לי יפה. אני חושבת שהלק הזה מתאים למסיבות או לאירועים שאת רוצה להיראות בהם קצת משוגעת ומעבר לקופסה. אני חושבת שגלוסי בוקס צריכים להתאים את עצמם לעונה, עכשיו זה סתיו, אז זה יהיה יותר הגיוני אם הם ייתנו לנו לקים בצבעי סתיו, כי לק נצנצים הוא לא כל כך קשור לעונה, ובלי שום קשר הוא לק מאוד מאוד נועז, ככה שלא כל אחת תלך איתו. גם כשמורחים את הלק הזה אז הוא לא מת והוא לא מבריק, יש לו מרקם מאוד מחוספס, ממש מרגישים את הנצנצים על הציפורן, אז חייבים לשים מעל זה לק שקוף או טופקו כדי להחזיק את זה בעצם. וזה עולה 51.43 ש"ח. המוצר השלישי שיכול להיות מאוד מאוד שימושי בשבילי זה דאודורנט מפה. הוא מתאים במיוחד כשאת עושה ספורט. הנה רואים אישה קטנה רצה. והוא ל-72 שעות, והוא נגד קצמים, אז מעולה, אחלה, אני בטוח אשתמש בזה. זה 50 מיל וזה עולה 20 שקלים, אבל בינינו תמיד יש על דאודורנטים מבצעים. זול, אבל נחמד. ריח של מקלחת. כשאני מריחה את זה, אני נזכרת באחת החברות שלי שמריחה בדיוק ככה. 4. דוגמית של סבוקלם, אני אגיד לכם מה זה עושה בעצם. זה סרום טיפוח מרוכז ומעודן המיטיב להרגיע את העור ומעניק לו בו זמנית גם לחות מפנקת. הסרום נספג בקלות ובמהירות ומותיר את העור רענן גמיש ונעים למגע. טוב, ניסיתי את זה כמה פעמים, זה פשוט לא עשה כלום לעור שלי. זה כן נספג בקלות ויש לזה ריח של חנויות סבונים כאלה, אבל זה לא גרם לעור שלי להיות רך יותר וגם לא נעים למגע. העור שלי היה בדיוק כמו שהוא היה לפני כן, פשוט לא עשה כלום לעור שלי, ואני השתמשתי במוצר הזה די הרבה. די מבאס, כי סבוקלם הם באמת אחלה חברה, והמוצר הזה בגודל מלא זה 60 מיל וזה עולה 100 שקל. המוצר החמישי להיום זה וולדה, זה בעצם קרם לחוץ סדרת ורדבר, שזה קרם יום טבעי ואורגני מסדרת ורדבר. מכיל שמן אורגני המופק מפרחי ורדבר, עשיר בחומצות שומן בלתי רוויות, מסייע בחידוש מראה האור עם הופעת הסימנים הראשונים להזדקנותו. עד הנקודה הזאת כבר אפשר לדעת שהמוצר הזה לא יתאים לאור הפנים שלי, כי זה לאנטי אייג'ינג
והאור שלי הוא אור צעיר. תוספת עדינה של שמן זרעי אפרסקים ושמן שקדים מונעת יובש ותורמת לאיזון אור הפנים. נחמד, אבל מה אני אעשה עם זה? הם הביאו את הדוגמית הזאת ב-7 מיל, במקור זה 30 מיל, וזה עולה 169.90, או במילים אחרות, 170 שקל. מוצר שישי שלצערי גם בו אני לא יכולה להשתמש כי הוא גם לאנטי-אייג'ינג, זה מחברה שקוראים לה לאורקס. חמוד הדבר הזה, לשנה טובה וחלקה. הם הביאו ממש דוגמיות מכל הסדרה. טאדאם! אז פה בעצם יש לכם את הדוגמיות, ופה יש לכם את ההסברים. אז רשום לכם פה כל שלב, שלב ראשון, ניקוי הפנים עם סבון, שלב שני, בוסטר אקטיב, שלב שלישי, ג'ל העיניים, שלב רביעי זה סרום, ושלב חמישי ואחרון זה בעצם קרם לחוט. והם בעצם מספרים לנו כאן, ולאפקט מיידי של טשטוש קמטים וקמטוטים, נוסחה פיזיקלית היפולרגנית, היוצרת רשת מתוחכמת של ננו חלקיקים, המופעלים באופן רב משימתי ומעניקים לאור מראה אחיד, חלק וזוהר. מחיר מוצר בגודל מלא זה 100 גרם, וזה עולה 660 ש"ח. ולמוצר השביעי והאחרון שאני מאוד מאוד אהבתי, אהבתי אותו. אהבתי. וזה הדיזל בושם לאברדוז טאטו, שזה בעצם הדוגמית בושם הזאתי. אני אספר לכם איזה חרטוט הפעם הם אמרו על הבושם. סיפור חדש על האומנות המאפשרת לנשים לחיות את חייהן בצורה סקסית, מלאת תשוקה ואובססיות כטאטו היוצא מהאור הישר ללב. טוב, כן, אבל לא משנה, בוא לא נתייחס למה שכתוב, כי בוא נגיד את זה במילים אחרות, פשוט תכתבו בושם שמריח מצוין. כל כך קשה? אני אקנה את זה, אתם תגידו את זה, אני אקנה, כי וואלה, הבושם הזה, איך אני אסביר? איזה ריח. אני לא יודעת אם להגיד לכם אם זה מתאים לבוקר או לערב, אבל נראה לי שזה... כן, זה מתאים לערב, זה מתאים לערב. מאוד פרחוני כזה. אני לא יודעת איך לתאר לכם את הבושם הזה, פשוט לכו. לסופר פארם, למשביר, ל... לא יודעת לאן, ופשוט תשאלו, היי, תלכו לדיילת המעצבנת ותגידו לה, אפשר בבקשה להריח את לאברדוז של דיזל? ואז היא תוציא לכם את הבושם הזה, ואתם פשוט תריחו ותגידו לי בתגובות כאן למטה אם אהבתם את הריח או לא. אם אני הייתי בין האנשים האלה שמשקיעים בקניית בושם ומבזבזים עליו הרבה כסף, אז לגמרי הייתי קונה את הבושם הזה. אני אגיד לכם כמה הוא עולה. וואו. אז מחיר מוצר בגודל מלא 50 מיל עולה 428, והגודל היותר מלא זה 75 מיל וזה עולה 590 ש"ח. אז כן, מקווה שנהניתם מהסרטון, ואם לא נהניתם, אז לא אכפת לי. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, מהמם, מדהים, מאלף. וזהו, אז ביי!